Shikuti El Yehuda Baru Bechol Machanot Hashmada Sar Nefesh Yisor Teruda Baru Bechol Mitzva Lomar Adam בכל מחנות ההשמדה שר נפש ליצור תעודה עגלו בכל מצווה לא מחדה לצאת לעבודה בשעה היהודה לפנות בוקר בהשכמה לפני הזמן הראוי לקריאת שמע לפנות בוקר בהשכמה על ידי הצורר יהודה לפני הזמן הראוי לקריאה השמה ואף לא לתפילת העמידה היהודים המסכנים יצאו למסדר לפי פקודת קושי המשטר מי שרק נחסר או נעדר היה צפוי לפרוע את השטר והשטר קשה עונשו מנסו על עמוד התלייה לכופתו ואפילו מה שישאר מגופו אחת דתו באש לסופו והשטר קשה עונשו מנסו על עמוד התלייה לכופתו ואפילו מה שישאר מגופו אחת דתו באש לסופו שקר החן קיום מצווה ולא תרחק שאירת השם איתי תהלל אשר קונה בנפשה המצוות צמחה ומתגברת על זדון בנפשה מצוות שמחה ומתגבר
Zedon Lishay Malal. Ken Lipo Shel Harav Omed Muhikon Bechol Matav Lo Ish Gadol Kemoto Yevatel Veyafsik Mimitzvato Veota Sheata Yitziata Shah נקראת קושי המלאכה לא שעת ליבו לקיים הפקודה חתום התורה שור תרודה עומד הוא להתפלל במקומו שעת ליבו לנעשה מסביבו מנזר במורה וכבוד רבו ושעת ליבו למהלכים סביבתו האכזר שבחיות אשר כל הרואה הוא שיניו נוקשות נכנס הוא סמוך לקירות שביניהם עמד הרב לחלות הכין את הכלב שיניו החדות לחתוך בבשר הרב עד השתות שמע הכלב לקול אדוניו ורץ באכזריות עד מקום הרב אכן בואו לשמוע נפלאות לא רק לשעבר מקור האות לא ידוש השם את עמו אפילו בעת כזרה זעמו אכן בואו לשמוע נפלאות
שעבר מקום האות כי לא ידוש השם את עמו אפילו את גזירת זעמו היה למקום הרב ופתאום נעצר וחפור פניו כידוע בדרשת מקור האב וכיבת יראה השם וקרוביו פנהו לפתע לאחריו לא המשיך לפסוע אל הרב זר ופריצה אל אדוניו אשר לא האמין למראה עיניו אכן הוסיפו לשמוע עוד נפלאות לא רק לשעבר מקור האות נפל על אדוניו אשר היה אמון על ידיו כשהגיע סמוך לאדוניו נתמלא הרים בפניו ופתאום נתנפל על אדוניו אשר היה עמוד על ידיו וכסאו לגזרים בזעם והיפוך מכל סברה וטעם ועוד כמו כולו כובל בדם ועשיתם לו כאשר זמם העם ופתאום נתנפל על אדוניו השם היה אמור על ידיו נפל הוא בזעם על אדוניו השם היה אמור על ידיו על ושסעו לגזרים בזעם כל סברה ודם ואומרו כולו תומר בדם ועשיתם לו כאשר זמם שקר החל חיוב מצווה ולא תלחה שירת השם היא תתהלך אשר קונה בנפשה Oh,
dejar.